להיכנס בפנים. חבר'ה, להיכנס לתוך הבונקר. אל תיכנסי לבוא לשם, כנס לבונקר. הקבוצה השמאלית, להיכנס לתוך הבונקר. יפה מאוד, אין דרך קיצור, מי שרוצה את הדגל צריך להילחם. מסכות על הפנים, לפתוח לצעות, 3, 2, 1, אש! קדימה להסתער, לא לוותר. טוב מאוד תמיר, טוב מאוד. קדימה, מי שנפגע חוזר אחורה, חברים. איפה ההגנה? ההגנה של תמיר, איפה ההגנה? קדימה! תפכו אותם! יפה מאוד, מי שנפגע חוזר אחורה וחוזר למשחק, צ'יק צ'אק! תרים את היד בצד אחורה. איפה שאתה, תשאיר את הדגל איפה שאתה. איפה שנפגעת, תשאיר את הדגל ותמשיך את המשחק. שלוש, שתיים, אחת, אש, המשחק ממשיך, קדימה חבר'ה, להסתער. איפה ההגנה שלו? הבחור יוצא לבד, איפה ההגנה? טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, כל הכבוד, כל הכבוד. נסגור לצרוק חברים, נסגור לצרוק...